Right, one of your guys have added a creek. והקליפה לאט לאט מתמוססת. זה לא הקליפות שאנחנו רואים בים ככה. כן, זה לא הופך לאיזה סיליקון ימי, משהו. מסתבר. כן, זהו, אמרנו הפעם עשינו גוגל, נתנו לו לא קצונו. Thank you.
יכול להתכנס, זה שהוא לא רוצה, לא? אחרי זה נראה מה יצא, ואם יש לקחים, אז אתה מדבר. כבר יודעים איך זה גם. לא, לדעתי הוא כבר מת. הוא לא זה. לדעתי... תשלח אליי זרוע. לא, הנה, אני נכנסת. ברוך הזה הפנק, זה חלקת יותר, לא? לא סתם קשרת לי את הגוף פה ליד. ובן 15, לא, אני מחברים. כן, בסדר, בת שלהם. גם זה בקושי. בסרטון פה שלי, זה רבע שעה, בוא נתנקם בהם, לא שיב אותם היום רבע שעה, תורי. לא, אני רוצה לקטע שהיא נכנסת. איזה מלא, הרגשתי בה, היא יצאה לה עם מים. אני כל מבוגדת שהיא תתלבש עליי בגלל שאני...